אפשר, אבל יש כאילו מין, הבן אדם תמיד רוצה להתקיים, כאילו... באמת? מי רוצה תמיד להתקיים? בכל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים להתקיים. למה, כשאת מאשנת? בסוג של קיום. באמת? כן. סוג של מוות. אוקיי. אני לא רואה את זה, אבל... עכשיו ברצינות, ברצינות. ממה אתה מפחד למות? מה החלק הכי מפחיד? לפגוש את אלוהים? אין אלוהים. אמרו שהוא טוב, דרך אגב. גם אתה משתכר, אין אלוהים. החלק שזה סיס, מה נראה לי? אני אגיד לך, אגיד לך, את כפר, הוא יביא לך את הוידאו הזה, אגיד לך, זה מתועד בשני העתקים, גם את הוידאו שאלוהים מקליט, גם את הוידאו שאני הקלטתי, ואגיד ככה, שדיברו על אמרת, נראה לי שהוא לא קיים, אגיד לך, אני לא קיים, למי אמרת לא קיים? בסדר, אז אני אשב איתו, נדבר. איזה לך, אגיד לך, נראה לך, נשב לדבר. נלך עם מפה. ישר אומר לך, תשבי שם בצינוק עם הקרבים. תגיד לי, לא, אני לא התכוונתי, הלך לך, הלך כשאני חושב על זה, רק אני רוצה לומר, כשאני חושב על זה, נדמה לי שכאילו החיים פה זה הסיפור, ואחרי זה זה מסתיים, זהו, נגמר הכל. ואז כאילו יש לי פחד, למה להאחז בחיים? למה שבעיה מפחד למות? עוד פעם, לא הבנתי. כל הסיפור זה מה שיש עכשיו. מה רע בזה? בחיים האלה. בוא נניח שזה נכון. זה מסתיים לגמרי. מה הבעיה בזה? ואז יש, מה הבעיה בזה? כן, למה אתה מפחד שהסיפור ייגמר? ואז זהו, כאילו, לא יהיה. ומה הבעיה בזה שלא יהיה יותר? אז לא יהיה יותר. בכל זאת יש איזה משהו שכאילו... למה אתה מפחד למות? כואב כאילו שזה יגיע. למה אתה מפחד למות? שאלה מצוינת. מה השאלה מצוינת? כאילו, למה בן אדם מפחד למות? יפה, ראיתי שנפלת. למה? כי מה אמרת למה? מה אמרת למה? איך ניסחת את השאלה? אמרת, כן, זו שאלה מצוינת, למה? בן אדם מפחד למות. מי זה בן אדם? למה את מפחדת למות? נכון. עכשיו, אני גם מפחד למות, אבל עדיין אל תגידי בן אדם. תגידי, אל תדברי באופן כללי, דברי על עצמך. אל תחליטי לאחרים למה הם מפחדים. אני חושב שזה ברור, שכולם מפחדים מזה. אני חושב שמה שברור לך, לא ברור לאחרים. בבקשה, תגידי מה אני מפחדת למות. אני מפחדת למות. למה את מפחדת למות באמת? למה? לא יודעת. אני באמת לא יודעת. סתם מפחדת. נראה לך הגיוני. אולי את מפחדת למות, כי את מפחדת לגלות שסתם פחדת? את אומרת, וואו, איזה טיפשה הייתי, כמה פחדתי, וסתם כך פישלתי. רבי נחמן בדימוי שלו, הוא אומר שכשבן אדם ימות, אחרי שהוא ימות, הוא יראה שכל הדברים שהוא פחד מהם זה הסתם. הוא בכלל יוכל לראות? אני הוספתי את המילה בדימוי, בדימוי, כי זה לא משנה עכשיו, כן, אני אומר בדימוי, בהנחה שהיית, בהנחה שאחרי שאתה מת, אתה ממשיך כאילו להיות מודע, מה פחדתי בעצם? מה פחדתי, שיפטרו אותי, שזה, ששם? כאילו, מה הלאה, מה זה נתן לי, מה זה שינה בכלל? עכשיו אני במקום אחר ולא קרה לי כלום, והנה כאילו לא קרה כלום, סתם פחדתי. ולמרות זאת, למה האחיזה הזאת בחיים? למה באמת? אני שואל אותך. הוא שאל אותי איך לא לפחד למות. אמרתי לו, אם תשאל הרבה פעמים למה אתה מפחד למות, לא תפחד יותר למות. האם זה אומר שזה מלא את הסיכוי שלך להתאבד? תחשב בעיקרון. תשובה, לא. למה לא? כי להתאבד נובע מזה שבן אדם מפחד לחיות. לא רוצה לחיות. כן, מזה שהוא מפחד לחיות, אז הוא הולך להתאבד. זאת אומרת, מי שלא מפחד למות לא הולך להתאבד. זה נכון שמי שלא מפחד למות, זה מגדיל את הסיכוי שהוא ימות בטעות, נגיד, בתאונה. אבל זה לא אומר שהוא ילך להתאבד, כי אין שום סיבה להתאבד. זה לא מפחד למות, אבל למה להתאבד, כאילו? תראו, אני לא אשכנע אתכם כרגע, או אני כרגע לא אשכנע אתכם לא לפחד למות. למה? כי אנחנו משחקים משחק. במשחק הזה יש חוקים וכללים. אחד החוקים, אחד המחויבים אומר, לחיות יותר טוב ולמות. זה אמונה, לחיות יותר טוב ולמות. אמונה כזאת. ואם בן אדם מטיל ספק יותר מדי, הוא יכול להגיע למסקנה שיותר טוב למות. יכול להתאמץ, יכול צריך להתאמץ למות. תגיד לי, האמונה הזאת זה אמונה... לא, עכשיו אני רוצה לשאול... כל אמונה אחרת. האמונה הזאת זאת אמונה שמתווספת עם השנים, או שזה אמונה שנולדים איתה? תשובה. בהיבט מסוים היא מתווספת עם השנים. וככל שאתה מתרגל יותר... ככל שאתה קם בבוקר... אתה מחזק אותה יותר. בדיוק. מהיבט אחר, ככל שאתה מתרגל אותה יותר, ככה אתה בסוף מתחיל להטיל בספק, כי היא כבר עושה לך רע. אז אתה אומר, גם מי אמר בכלל שאני צריך לפחד למות? לפחות יהיה לי את מי להשם עצמך. אני זוכר את הרגע שלנו. אבל זה לא משהו שכאילו... אם תמות, את לא יכולה להשים אף אחד אחר כך.
מלכתחילה, אבל ש... כן, מלכתחילה, מלכתחילה, כן. שתינוק מגיע לעולם, כן. יש לו כבר את הרצון לחיות. ראית פעם את הקטע הזה, תינוק שאימו עליו במקדח, מה הוא עושה? הוא מחפש אוכל. זה הישרדות, הישרדות. הוא רוצה לחיות, לשמר את עצמו. ראיתי איך הוא מחפש אוכל, ראיתי. שכב קולון וצרח, אם הוא היה באמת רעב, היה גם לאכול. אולי זו הדרך שלו. עכשיו אתה אמרתי? אם הוא היה באמת רעב, הולך לאכול. כן, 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 שיחק אותה שוב. זה שטויות. סתם, מה האמת? תקשיב, מה האמת? זה לא מסובך. מה האמת? שכל בן אדם רוצה הכל, הוא גם רוצה לאכול וגם רוצה למות, הוא גם רוצה רעב, גם לא רוצה רעב, הכל, תמיד. אין מישהו שרוצה רק משהו אחד, אין דבר, הוא רוצה רק לחיות. מה זה לחיות עבורו? אתן לך דוגמה, אם נגיד אומרים לך שמחר את הולכת למות, את חושבת שאת מתה צעירה או מבוגרת? מחר. צעירה. יפה. ואם היינו עכשיו חוזרים בזמן, 500 שנה אחורה, והייתי אומר לך שאת הולכת למות מחר, את צעירה או מבוגרת? הייתי טרום צעירה. מה? טרום צעירה. לא, למה? 500 שנה אחורה? לפני 500 שנה, מי שמת no. מחר, כאילו בגיל שלך מחר, זה כבר עכשיו זקן. זה כבר המבוגר, נכון. יפה, ואם עכשיו נלך 500 שנה קדימה, בהנחה שכדור הארץ לא הושמד, ונסו תרופות מאריכות חיים, וכולי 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 וכולי, והוא אומר לך, את מתה בגיל 120, והיא אומרת, זה מתה צעירה. כן. מה המסקנה? אז מה זה אומר בעצם? מה המסקנה? שזה הכל עניין של התנועות במוח. אתה מחליט שזה טוב או רע, לפי זה אתה משחק למשחק, אבל זה לא... לא מעבר לזה. טוב, אתה הבנת אדוני? מה אתה מבין לגבי העניין? אתה אמרת לבדוק, לשאול את עצמי הרבה פעמים מה אני מפחד. למה אני מפחד למות, ואז אני לא מפחד לזה. איך בן אדם יכול לפחד למות, אם הוא אפילו לא יודע מי הוא? זאת אומרת, אני מפחד למות. אתה מפחד נגיד שגנבו לך את הנעליים? באמת לא. לא, למה לא? תיקח עליים אחרות. נכון, בדיוק, תמרות עליים אחרות או יחף. עכשיו, אתה מפחד, נגיד לדוגמה, שיורידו לך אצבע, נגיד, שערה, בוא נתחיל משערה. שערה, אתה מפחד? לא. אוקיי, באצבע. קצת יותר. ומי הייתי אומר ש... כמה אצבעות יש לך אחר? ביד ימין? חמש. אם הייתי אומר שהורידו לך פה שתי אצבעות קודם, איך שנולדת, הורידו שתיים. איך שנולדת, הורידו שתיים? לא, אני וזה, אתה בסדר עם זה? כן. אם יורידו לך אחת, תהיה לך רע? כן. אם הייתי אומר לך שכשנולדת, היה לך 8 אצבעות ביד ימין, אבל ראו שזה לא בסדר, הורידו 3. אוקיי. זה המציג לך שיש לך עכשיו 5? לא. אז מה ההבדל? אם עכשיו אומרים לך, יש לך רק 4. איך אתה החלטת שצריך 5? לפרעי משחק בג'ויסטיק. לפי מה החלטת שצריך 5? זה נראה לך 8, אתה יכול לשחק ביותר מתוחכם. יכול להיות. לפי מה החלטת צריך 5, אולי צריך 4. אולי. אני לא הייתי חלטה 6. ואני יכול לסדר גם 4. אה? ואני יכול לסדר גם 4. ואם אומרים לך שכשנחלטת, נחלטת עם 3 ידיים. עכשיו יש לך רק 2, זה מפריע לך? לא. אז מה אכפת לך שיש יד אחת ולא 2? מי החליט שצריך 2 ולא 1? ככה הוחלט. כאילו, סתם, הוא טוב, כולם 2, אני צריך 2. עכשיו, בוא תתרכז לא טוב. עכשיו, כשאתה אומר, נגיד, אני מפחד למות, מי אתה מפחד שימות? האצבע, האוזן, מי מפחד שימות? מי שחווה שהוא קיים. כן, אבל זה שחווה שהוא קיים, אתה בטוח שהוא זה הגוף? לא. אוקיי, אז איך אתה יכול לפחד למות? זאת אומרת, אתה עוד לא יודע מי אתה, אז מה שייך לפחד למות? היה אחד שחלם חלום, ובחלום הוא פחד למות, אבל אמרו אותה רק בחלום. ואתה מתעורר, אתה ממשיך לחיות במקום אחר. מה שאני מנסה לומר, שעוד דרך להתמודד עם הפחד מהמוות, וזה פשוט לגלות מי אתה. ואמר איזה שאלות אני צריך לשאול את זה, מי אני? אני מפחד למות, מי אני? מי יכול למות? מה זה מוות בכלל? לא, אני לא יודע מה זה מוות. ראית פעם סרט מצויר? כן. יפה, ראית בסרט מצויר, איזה סרט מצויר נהיה? הרבה, צבי עניין. זה נורמה, יפה. ראית בצבי עניין שהם מפחדים למות, נגיד, צבי עניין זו, הם לא מפחדים מהמוות? קוואבנגה. הם מתאבדים, לא יודע. הם מתאבדים? כאילו, אתה יודע, הם עושים דברים מצורפים, כאילו. אוקיי, אוקיי, אבל הם לא מפחדים למות, אז למה הם נלחמים? הם לא רוצים שיהרגו אותם, נכון? כן. אז הם מפחדים למות. לא רק אותם, גם אנשים אחרים. אוקיי, אבל מצד לא משנה סתם, אבל מה שייך לומר שדמות בסרט מצויר תפחד למות, הרי היא לא קיימת בכלל, איך יכולה לפחד למות אם היא לא קיימת? בסרט. בסרט יכולה... אבל האם יכול להיות שאתה מפחד למות, ואתה בסך הכל דמות בסרט שמפחדת למות? יכול להיות.
אני יכול להיות, אבל יכול להיות שאתה בכלל לא קיים. רק מישהו מסריט את הסרט הזה, הוא מסריט שתפחד למות. עכשיו אני קיים, עכשיו אני חושב שאני קיים. גם הוא שם בסרט חשב שהוא קיים. אתה יכול להוכיח שאתה עכשיו לא באמצע סרט? לא. לא, לא, אתה יכול להוכיח. גם הוא בסרט אמר, שיחק אותה עד הסוף שהוא לא רוצה למות. בעצם גם כשהוא שיחק אותה שהוא לא רוצה למות, גם זה חלק מהמסרט, גם זה חלק מהסרט. אוקיי, אז מה טובה להגיד? אז אני אומר שאחד הדרכים להתמודד עם פחד מהמוות, ולנסות להבין מי זה שמפחד למות. בכל מקרה, מי שעתיד בזה ספק יותר מדי, בסוף לא יפחד למות, נקודה. ומי שרוצה... מי שיגלם מי הוא? כן. למה מחויב מצד השכל שאם הוא יגלם מי הוא לא יפחד למות? כי אם תשאל את עצמך מי אני, וכל אני שיבוא לך תשאל ומי זה זה ומי זה זה ומי זה, אתה בסוף תגיע לראשון. והראשון בשרשרת אתה תגיע למהות של עצמך, והמהות של עצמך אתה עשוי, אתה חלק מהמציאות, נכון? אתה חלק המציאות? יפה. האני שלך הוא חלק המציאות. הוא עשוי מהמציאות. המציאות תמיד קיימת. כל זמן שאני קיים. אוקיי, היא קיימת לפני... לא אפשר. עכשיו, מה אני בא להגיד? שאם אתה תסתכל על האני ותיכנס פנימה, אתה תגלה שאתה זה בכלל המציאות. אז איך אפשר למות? איך אני המציאות? אם אתה תיקח את המילה אני, ותיכנס פנימה, עמוק, עמוק, מה זה אני, מה זה אני, מי זה זה, מי זה, מי זה אני הזה, תגלה בכלל שאתה עכשיו שערה שנמצאת על הראש של אלוהים, של המציאות. שהמציאות תמיד קיימת. ואז מה שיקרה לך, שכשאתה תגיד אני, אתה תתכוון בכלל, אני כאילו המציאות. למה ש... אבל אני חווה כאילו נפרד, זה נפרד. כרגע. כי לא עשית מחקר, מי זה אני? מה אמר רבי נחמן? חיים נצחיים יש רק להשם יתברך. מי שנכלל בו, הוא חי חיים נצחיים כמוהו. מה זה אומר? אם אתה רוצה לחיות לנצח, יש רק דרך אחת, על ידי שתגלה מי אתה באמת. אם אתה תחפש מה מחויב, מה אפשרי, מחויב, אפשרי, אפשרי, מחויב, אתה תגלה שמצד האמת אתה המהות של המציאות, שהיא אף פעם לא משתנה, ואז אתה לא יכול למות בכל מקרה. מה אמרת שם צריך? כלום. אבל אני לא כלום. עמוק עמוק, כן. אני מסביר אותו, יש מציאות. המציאות יכולה למות. המציאות יכולה. לא יכולה למות. ואם היא תמות, אז זה משהו אחר, נכון? אז זה המציאות. עכשיו, הכל עשוי עם המציאות. זאת אומרת, כשאתה אומר אני, אתה חושב שזה אני, ומצד האמת, יש אני אחד גדול, שכולם זה חלקים של אני הגדול. כולם קיים כאילו בתוכו. לא, לא, לא בתוכו, אתה חלק שלו. כמו שאתה חלק של פאזל, שאתה אומר אני, אתה מתכוון לחלק, אבל אתה יכול להגיד אני, להתכוון לפאזל. אתה לעצמך נגיד שאתה מחזיק עת, ואתה כותב משהו, ואתה שומע פתאום את העת הזה מדבר, אומר, אתה יודע, לזה, לאיזה עת אחר, אומר, תראה מה כתבתי. סליחה, אתה כתבת? ואני כתבתי. אבל אני כתבתי, אני ראיתי שאני כתבתי. הוא אומר, נכון, מי הפעיל אותך? אמר לו, ומי הפעיל אותך? טיפש, מי הפעיל אותך? מישהו אחר. מה, אתה לא קולט שאתה רק חלק ממשהו אחר? מה, אתה ממש חשב שאתה כתבת? עכשיו, אתה אומר, תראה מה עשיתי, מה בניתי, מה פה, ומי עשה את כל זה, אתה חושב? מי הפעיל אותך לעשות את זה? המציאות. אתה רק חשבת אני ואני ואני, אבל זה המציאות בכלל. ואם אתה מבין, אז מרגע, זה לא אני, אז גם האני שלי זה בכלל משהו אחר. אז אם אני זה נובע ממשהו אחר, אז אתה לא יכול למות. האני הזה שנובע מהמציאות יכול למות. הוא יכול למות, נכון? איך אנחנו יודעים שהוא יכול למות? עובדה שהוא נולד. עצם שהוא נולד זה כבר אומר שהיה זמן, שהוא לא היה קיים. אם הוא לא היה קיים, הוא גם ימות. אבל מצד שני, המהות לא יכולה למות. המהות היא נצחית. עכשיו, נניח שבן אדם מסתכל על הקיר. והוא באמת חושב שזה אני. הוא חושב כאילו הוא רואה את האני הגדול, אומר זה אני, זה אני, הכל זה אני. בן אדם כזה נגיד לא מפחד למות, בצורך העניין. ונגיד את זה, נגיד שבן אדם נגיד רוצה להביא ילדים בשביל לא למות, כאילו בשביל שיהיה אחריו משהו. אבל איך, אבל אם אתה יודע מי אתה באמת, בכל מקרה יש אחריך משהו. כאילו, כל המציאות, כאילו, המציאות ממשיכה להיות קיימת, כאילו אתה לא באמת, אתה מת, הנה, אתה נשאר קיים. אבל האם באמת בן אדם שמסתכל לצדדים, באמת רואה את הקיר אומר, את זה אני? עכשיו, אם שאת אומרת, אני מתכוונת לזה, אז זה לא אני.
ואם כשאת אומרת אני, את מתכוונת לזה, וזה זה רק איזה חלק של האני, אז הכל זה אני, אז מה למות, לא למות, מי למות, איפה למות בכלל? זה אני אחר, לא אני שאני מתייחס אליו ביום יום. זה אני אחר, מה שאתה מדבר עליו. נכון. זה עדיין אני. זה אני אחר, כאילו, אני הזה אתה לא מבין. זו הפרדות בעצם. זה אני אבל. כן, טוב. הבנו את הנושא.